לחימה בסג'איה. הגענו פה לאיתור שהחשדנו אותו מבעוד מועד. אנחנו יכולים לראות פה משגרי הרפטי שנמצאו, אמל"ח רב, מכדורים, ברוסים, מדים, חלקם עם פצ'ים של נוח'בה, וזה סממן משמעותי. לצד כל הדבר הזה, כמו שאתם יכולים לראות, יש גם טיטולים, סינרים של תינוקות. אפשר לראות תיק עזרה ראשונה, ממש כאן, שהייעוד שלו היה בעצם נקנש לקלץ. אנחנו נמצאים בעצם בשכונה אזרחית, בלב מקומות שנראים מקומות תמימים, כמו בתי ספר, גני ילדים, מוסדות חינוך, שבפועל מהווה מעוז למחבלים. אפשר לראות פה, בסמוך לאיתור, את בית ילדים, מרחב של נדנדות וקרוסלות, שזה נראה לנו על הנייר משהו מאוד תמים ופשוט, ובפועל גם מפה התבצע ירי, בכל מיני מקומות שיצאו מהם פירים. כל השטח הזה הוא מהווה מערכת אחת של האויב שמתקשרים דרך התת קרקע אל כיוון הגנים ובתי הספר. אני רוצה להראות לכם פה את הכניסה לגן ילדים. נראה לנו כמו מקום תמים לחלוטין, שבפועל זאת עמדה לניהול לחימה. היה פה ממש חמ"ל בתוך המשרד של המנהלת, שבתוכו מנהלים לחימה ומפעילים פה את כל המערכת. ופה ממש פה במקום הזה נמצאו אמצעי לחימה רבים, ועוד תשתיות של חמאס שממש עזרו להם להכין את כל המערכת שדיברתי עליה מקודם. טוב, אז אנחנו נמצאים בעצם מתחת למבנה שבתוכו יש פיר בקומת המרתף. המבנה הזה הוא מבנה שמיועד לטובת ייצור של אמצעי לחימה, ממש מחרטות שנמצאו פה, פיר שממנו יוצאים מחבלים, בתי ספר, גנים, הכל במתחם אחד. הבית ספר הזה, שהוא נראה כמו בית ספר עם כיתות ומקומות שלומדים בהם וכו', זה מקום שבתוכו היה אמל"ח רב, שבוצע ירי מתוך המבנים, ממש מתוך הכיתות, לעבר כוחותינו. כל הקומות האלה בעצם היוו עמדות לחימה למחבלים שהגיעו למקום הזה, התארגנו בתוך המקום הזה וניסו לפגע בכוחותינו מתוך מתחם בית הספר. יש פה תשתיות ממש מוכנות להתקפה, ויש פה ממש כמויות של מחבלים שנמצאו פה בתוך המרחב הזה, בתוך הכיתות, ממש בתוך הכיתות התמקמו, ממש שטח כינוס למחבלים. במקביל לבית הספר, וממש בצמוד אליו, ניתן לראות מגדל של בניין מגורים, שפשוט משם המחבלים מתצפתים על כוחותינו, מסמנים לתוך הכוחות שבתוך בית ספר, ומנסים פשוט לראות לכיווננו תוך כדי התקדמות. במקביל לבית ספר הזה ממולו, אפשר לראות בית ספר נוסף, שבעצם מקיים הדדיות בין שני המבנים, ובעצם בחיבור ביניהם הם מהווים גם תצפית אחד לשני, וגם חיפויים אחד לשני מתוך בית הספר. אפשר לראות פה נקודה שנראה כמו חדר מגורים רגיל, או חדר שינה, ובתוכו ממש יש מחסן אמל"ח שמשמש את המחבלים, וזה שימוש ציני במקומות אזרחיים, שככה בעצם עובדים הטרוריסטים. צה"ל נכנס לפה אחרי שפינינו את כל האוכלוסייה האזרחית, ומה שקורה פה בסוף, שכל העמדות האלה של בתי הספר, וכל המקומות של הגני ילדים, וכל המקומות שבהם נראים על פניו אזורים תמימים, בפועל היווה כן למחבלים, ופשוט מה שקורה פה זה שלא ישאירו לנו ברירה, אלא להילחם בתוך מרחבים אזרחיים.